מה המצב חברים? תודה רבה שאתם מצטרפים לעוד סרטון כאן בערוץ ואנחנו נדבר עכשיו יותר לאט, <laughs> סתם. מה נשמע חברים? אם אתם מחפשים תוכן על שוק ההון, על השקעות ערך, פחות על מה קורה בטווח הקצר. כלומר, מה שקורה בטווח הקצר יכול לעזור לנו קצת לקבל את ההחלטות לגבי העתיד, אבל הפוקוס פה בגדול בהשקעות אחראיות, השקעות בחברות טובות או במדדים רחבים למי שאוהב יותר את הפיזור. והיום אנחנו נסתכל על המניה עם הביצועים הגרועים ביותר, היא הייתה לא מזמן עם הביצועים הגרועים ביותר, היום היא בטופ 3, במדד ה-S&P 500, אני גם אראה לכם בקצרה איך אתם מוצאים את הנתונים האלה, זה מאוד מאוד פשוט. כמו תמיד, אנחנו, לפני שנסתכל על המניה הזאת ועל עוד איזה מניה אחת שדיווחה אתמול בלילה, אני רוצה להזהיר כמובן שמדובר בתוכן בידורי, חינוכי, נועד להעשיר. וככה להביע את דעתי האישית לא מהווה איזושהי דחיפה לפעולה מסוימת, אז אנחנו חייבים להבהיר את זה, כן? שאתם תמיד תעשו את המחקר שלכם בצורה כמה שיותר אחראית ומקצועית. ביקשתי מכם גם לשאול אותי כל מיני שאלות לגבי מה קורה לאחרונה, אז אתם יכולים למצוא יותר מידע בסטורי באינסטגרם, אתם מוזמנים לעקוב אחריי, אדאם וי, קו תחתון 96, אז הרבה מאוד שאלות עלו לגבי כל מה שקשור ל-GLP-1 ולאוזן פיק. אני חושב שזה מגיע בגלל הסרטון של מיכה לפני יומיים, למען האמת ראיתי גם את הסרטון הזה, שלמען האמת עסק בניתוח פונדומנטלי לגמרי וזה מצוין, וזה היה סרטון באמת מאוד, מאוד מאוד מעניין, ויש הרבה מאוד פוטנציאלים. מאחורי התחום הזה, אז יש שני חברות שמובילות את התחום, אליי לילי ונובו נורציק, עכשיו זה תחום הרפואה, זה תחום שאני פחות מכיר, יש שם המון המון מונחים מקצועיים שנוגעים ברפואה, בכימיה, בביולוגיה, מונחים שממש ממש קשה להבין אותם, אני פחות אוהב להיות בנקודה הזאת, אבל אני אסתכל גם מה הולך שם, לא יודע אם יש טעם להתרחב לתעודה החדשה שהונפקה לאוזמפ הזאתי. על שם אוזם פיק, תרופת הדגל של אליי לילי, אם אני לא טועה, לא יודע אם יש טעם ללכת לשם, או פשוט אה, ללכת על החברות המובילות. למי שככה לא מכיר את הסיפור ופספס, אז בגדול אה, שני החברות האלה מצאו פתרון. או מה זה פתרון? זה פתרון די יקר, אבל לא האידיאל. האידיאל זה לשמור על אורח חיים בריא, אבל בגלל שמגמת ההשמנה בעולם היא נוסקת, ואנחנו, יש המון אנשים שיש להם עודף משקל, ואין בזה שום דבר בגדול שהוא חיובי יותר מדי. החברות האלה הביאו זריקות, שבהתחלה היו כביכול אמורות לפתור את בעיית הסכרת, ומצאו שזה גם יכול לדכא תיאבון, כתוצאה מכך אנשים יכולים להרזות. אילון מאסק בין היתר השתמש בזה בחודשים האחרונים, שני המניות האלה. בנסיקה, אז אנחנו נעבור על זה בהמשך. אז אם בא לכם יותר אh, קשר אישי איתי, אני קורא כל מה שאתם שולחים, ואם אלה הודעות רלוונטיות, חלקן אפילו מקבלות במה פה בערוץ, חברים. אh, בנוסף, אh, בדרך כלל אני עובד בקורסים שבהם אני מלווה באופן אישי, אחד על אחד, לפי הצרכים של הבן אדם. בדרך כלל אה, חבר'ה מתחילים, חלקם טיפה פחות, לא חשוב, בכל מקרה, ב-21 לשישי, שזה יום שישי... בעוד לא כמעט שלושה שבועות, זה כבר הזמן מצטמצם לנו, כן, אז יש לנו עוד שבועיים וחצי. מתחיל קורס השקעות, שאם אתם בשלבים הראשונים, אם אתם פתחתם חשבון מסחר לא מזמן, אם התחום הזה מעניין אתכם, בא לכם לעשות קפיצת מדרגה במקצועיות שלכם, להבין מאיפה שואבים את המידע, מה הרעיון מאחורי התחום הזה שנקרא השקעות ערך, איך מבצעים באמת מחקר איכותי, אז הקורס הזה מאוד מאוד יעזור לכם, יש לי ניסיון גדול מאוד אה, בלהעביר תכנים בנושא הזה. אז אם בא לכם בכיף, יש לכם פה את כל הפרטים, אז תעקבו אחרי באינסטגרם פשוט, גם שם יהיה יותר קל לבצע את ההרשמה, כי יכול נראה גם יעלה עמוד ייעודי לקורס בקרוב, וזה בגדול הסיפור, זה הכל. אז לגבי השוק, אנחנו עדיין בעונת דיווחים, עונת הדיווחים לאט לאט מצטמצמת לה, ואין הרבה חברות ממש מעניינות. אתמול בלילה דיווחה חברה שנמצאת אצלי בתיק, זו בעצם ההחזקה הקטנה ביותר אצלי בתיק. המניה היא קראות סטרייק, היא התחילה במין נפילות כאלה בהתחלה וסיימה את ה... היא תיפתח היום ירוקה, היא כבר בעלייה של בערך 9% אחוזים, היא תיפתח היום באזור ה-333 דולר, כשאתמול היא סגרה את המסחר ה-305. סטרייק זה בין החברות המובילות בענף הסייבר, אז אם אתם רוצים לדעת יותר על ענף הסייבר, שימו לב שעל הפודקאסט בנושא כאן בערוץ לפני מספר ימים, פודקאסט כל כך מיוחד. נכון, הוא ארוך, נכון, יש שם הרבה תכנים מקצועיים, אבל מי שרוצה חשיפה לתחום הזה, שלפי דעתי זה הגל צמיחה הבא אחרי מה שראינו בסמי קונדקטרס, זה גם קצת הולך אחד ביחד עם השני, כי שוב, בכל מקום שיש בו נגיעה של טכנולוגיה, המקום הזה גם צריך לקבל הגנה מפני תקיפות, ואנחנו נמצאים שם יחסית בתחילת הדרך. למרות שכבר ראינו עליות מאוד יפות, בחמש, שש, עשר שנים האחרונות עדיין יש הרבה לפנינו, אז סטרייק היא בין החברות המובילות בתחום, אתמול הם דיווחו תוצאות, אז כמובן אתם יכולים לשער שהתוצאות היו טובות, וול סטריט אהבו, בגדול אנחנו רואים צמיחה ב-ARR, שזה נתון חשוב בחברות שעובדות על מודל מחזורי, נקרא annual recruin, כלומר recruin זה, אני לא יודע איך מתי זה מה-ur-ur, אבל זה... התשלום החוזר ו-revenue, אז הנתון הזה הוא מאוד מאוד חשוב, הוא כבר עומד על 3.65 מיליארד דולר. ב-EPS החברה מכה, קצת מעל מה שוול סטריט ציפו, 0.93 דולר למניה מול 0.89, ובהכנסות אנחנו מדברים על הכנסות של 921 מיליון דולר, מול 904 מיליון דולר מה שוול סטריט חשבו שיקרה, אז גם שם הם מכים. בנוסף התחזית עולה. מה שהולך להיות ברבעון הקרוב זה 958 עד 961 מיליון, כשאנליסטים חשבו בממוצע שהם הולכים לדווח על 954 מיליון דולר, אז גם בלואו... נראה, כאילו בתחזית הדובית יותר כביכול, הם מעל מה שוולד סטריט ציפו, אז זה מצוין. בנוסף, קראוד סטרייק מדווחים על שיתופי פעולה עם כל הנקיות הטכנולוגיה, אם זה מייקרוסופט, אם זה אמזון, אם זה גוגל ואם זה אינווידיה, והם מציינים המון את המילה AI, שזה לא יכול להזיק בתקופה כזאת, אז מדהים. Uh, למה המנייה הזאת היא בפוזיציה קטנה אצלי בתיק? בגלל עניין התמחור, התמחור שלה זה תמחור של מניית צמיחה אבל אולטרה צמיחה ואני מאוד מפחד מהמניות האלה. מצד אחד זה כאילו מין, uh, מין פלונטר כזה, מצד אחד חברה עם uh, אפיקי צמיחה מאוד מרגשים, מצד שני תמחור בעייתי. אז הפתרון הוא להשקיע קצת ובזהירות ולהסתכל על הטווח הרחוק, בינתיים זה לא מקדם אותי יותר מדי, בגלל זה אני לא מת על המצבים האלה, אבל... אמרתי מראש שאני בונה פה את הפוזיציות לאט לאט, זה יכול לקחת לי כמה שנים לעשות את זה. אז אנחנו יכולים לראות שמכפיל ההכנסות של החברה עומד כרגע על 24 כמעט, מכפיל ההכנסות עתידי 18.5. למי שלא מבין מה זה אומר, מכפיל ההכנסות זה בעצם יחס בין כמה החברה שווה לכמה היא מוכרת, וככל שזה יותר גבוה, אז uh, אתם יכולים uh, להסיק שזה כביכול יותר uh, יקר או בועתי במצבים מסוימים, אבל uh, זה גם תלוי איזה חברה עומדת מאחורי ה... מכפיל הזה נקרא לזה ככה. אז אם אנחנו מסתכלים על צמיחה, חברה הזאת היא חברת צמיחה קלאסית. אנחנו יכולים לראות פה קצבים בשנים האחרונות. אז מבחינת הכנסות אנחנו מדברים על חברה שצמחה בשלוש שנים האחרונות בקצב של 51 אחוז, זה מה שהם עשו היסטורית. ובגלל שהשוק הזה ממשיך להתרחב ויותר חברות צריכות את השירותים של קראוט סטרייק אז אנחנו רואים המשך של צמיחה, אולי הם לא ימשיכו לצמוח על 51%, כי לנצח זה בלתי אפשרי, אבל אני כן מצפה שהחברה תשמור על, בואו נגיד 25% צפונה במכירות שלה, לפחות בעתיד הנראה לעין, וזה מה שקורה בצד הזה. מבחינת רווחיות, אז החברה היא עדיין בשלבים מוקדמים של הרווחיות, אבל אנחנו כן רואים שהרווח הגולמי של החברה הוא מאוד גבוה, כמו שמקובל בענף התוכנה, 75%, כלומר העלות שלנו על המוצר היא מאוד נמוכה. אבל כשמוסיפים את כל התגמול עובדים עם המניות, וכשמוסיפים את המחקר ופיתוח והשיווק, שהוא בדרך כלל גבוה בחברות מהסוג הזה, אז החברה כרגע היא הפסדית, לפי המונחים החשבונאיים המקובלים, אבל מבחינת תזרים מזומנים חופשי, דווקא מייצרת כבר היום תזרים מאוד מאוד יפה, שמגיע כבר ל-32 אחוז, אז ממש יש לה את כל המאפיינים של חברת צמיחה בשלביה המוקדמים, ואפשר להרוויח שם, אבל צריך מאוד מאוד להיזהר עם עסקים בסגנון הזה. המניה המרכזית שלנו להיום היא מניית לולו למון. היא לא צריכה איזושהי הכרזה יותר מדי משמעותית, אני גם חושב שהסרטון לא יצא לי ארוך מדי, לפחות בכל מה שקשור ללולו למון ספציפית. אז לולו למון היא למעשה מניה ששווה היום 306 דולר. למי שלא מכיר את לולו למון הזכירות קצרה עם העסק שלהם, בגדול הם חברה בתחום הביגוד. כשקהל היעד המרכזי שלהם הוא נשים. אז הם מאוד חזקים בכל מה שקשור לציוד לחדר כושר, ליוגה ולדברים כאלה. וזה נחשב מותג פרימיום יחסית, כלומר, הם לא ידועים בתור חברה שמוכרת ממש בזול. טווח המחירים שם הוא לא רחוק מזה שאנחנו רואים אצל נייק, בחלק מהמוצרים אפילו טיפה יותר. אז אפשר לשייך אותה לקטגוריית הביגוד, האופנה. ומבחינת סקטור יותר רחב, אז זה נקרא הסקטור הזה consumer discretionary. אז זה סקטור מאוד מאוד רחב, שנכנסים לשם הרבה מאוד עסקים, מחברות כמו אמזון, לחברות הרכב, לטסלה מן הסתם וכאלה, לחברות שמתעסקות בריהוט, בחופשות. בגדול אפשר לקרוא לסקטור הזה מותרות. אז הסקטור הזה הוא מאוד מאוד סיקליקלי, וכשהכלכלה ככה מדשדשת, ואנחנו באינפלציה גבוהה וריבית גבוהה, אז יש פה מניות שהן בבעיה. לא קטנה, אמזון היא ככה קצת יוצאת דופן, כי אמזון יש לה גם עסק מגוון שהולך לצד הפרסום והולך לצד של המחשוב ענן ולבינה המלאכותית, ששם הם עושים טוב. ואמזון בכלל זה חברה יוצאת דופן, אבל אם אנחנו מסתכלים על הרבה חברות בתוך הסקטור הזה, אז יש שם כמה דימומים, אבל זה תקופה כזאת יכול להיות. עכשיו... זה שתכירו את התמונה באופן רוחבי, אז לולו למון מוכרת גם בלוקיישנים פיזיים, בארץ הם נכנסו לפני כמה שנים, אני יודע שיש להם סניף בצפון תל אביב, מעבר לזה אני לא יודע אם יש להם עוד לוקיישנים בארץ, מבחינת הפריסה הבינלאומית שלהם הם יחסית עדיין בחיתולים אה, מהבחינה הזאת. עכשיו איך אני יודע שהיא בין המניות עם הביצועים הגרועים ביותר ב-SNP 500? אני יכול ללכת לפין ויז, ללחוץ על סורק המניות, לבחור את מדד ה-SNP 500. וללחוץ על פרפורמנס, שזה בעצם ביצועים. ואז אני אלחץ על פרפורמנס איר טו דייט, כלומר מתחילת השנה, ולמעשה המניות עם הביצועים הגרועים ביותר, בטופ שלוש אנחנו מוצאים כבר את לולו למוני, עד, עד לא מזמן הייתה במקום הראשון, עכשיו היא קצת השתפרה לטופ שלוש, כשמי שמקדים אותה זה חברת התוכנה איפאם, שיושבת ככה במזרח אירופה, היא הבסיס שלה הוא שם, איפאם. אחרי זה אינטל, שדווקא היו חדשות חיוביות לגביה וגם עליה, שואלים כל הזמן. אני אנסה להתייחס גם לזה בהמשך. אז אינטל עם 40 ירידה מתחילת השנה. בעיה. ולולו למון עם גם כן 40 ירידה מתחילת השנה. אז זה הסיפור, פחות או יותר. אם אנחנו נסתכל טיפה על פרמטרים כלליים של לולו למון, מה שאנחנו יודעים כרגע, יכול להיות שהמניה מתחילה להיראות קצת אטרקטיבית. כי יש פה הרבה מאוד דברים שאנחנו בתור משקיעים לטווח ארוך מאוד אוהבים לראות. עכשיו, התמונה פה היא די מעורבבת, אז בואו ננסה לבנות אותה ככה תוך כדי, אני אנסה להראות לכם מה אני חושב וננסיק מזה מסקנות אולי גם לגבי מניות אחרות. אבל בגדול, אנחנו מדברים על חברה ששווה 38.6 מיליארד דולר, החברה מגלגלת כבר קרוב ל-10 מיליארד דולר, אני זוכר שעוד בעבר היו להם תחזיות. להגיע לכיוון ה-12 מיליארד דולר עד 2026, אז נראה שהם כאילו מאוד מאוד קרובים לזה. החברה הרווחית, אם אנחנו מסתכלים על דיבידנדים, אין דיבידנדים, והמכפילים נראים לא רע, במיוחד לעומת איך שלולו של למון היו רגילים להיסחר, שגם על זה אנחנו תכף נעיף מבט. אז מכפיל עתידי של 19, בעבר לולו למון נסחרו על איזושהי פרמיה יותר חזקה, אבל בגלל הנפילות האחרונות אז התמחור נראה הרבה יותר אטרקטיבי. אז אנחנו יכולים לראות שמכפיל ה הוא 19, מכפיל על תזרים מזומנים 23, זה נראה בסך הכל לא יקר מדי. מה שעוד קורה בתקופה האחרונה אצל לולו למון, אז אנחנו מקבלים חדשות לגבי עזיבה של עובדת בכירה בחברה, מה שנקרא מנהלת מוצר מאוד בכירה שוול סטריט אהבו, זה מוסיף לאי-ודאות, ברגע שההודעה הזאת יצאה אז המניה נפלה עוד קצת. בכלל במגמה לא כל כך טובה בשבועות האחרונים, אבל ברגע שההודעה הזאת יצאה המניה נפלה עוד קצת. ובנוסף חברת ג'פריס, שזו עוד חברה שמעסיקה אנליסטים, מנותנת תחזיות והערכות. גם כן, לא מבסוטה מההתקדמות של לולו למון בכל מה שקשור לתנועה בחנויות, למלאים, לניהול המלאי, לכל מיני מחסורים שיש להם בדגמים מסוימים, וזה מוביל אותנו למצב שבו אנחנו נמצאים היום. אוקיי, okay. בואו נסתכל טיפה על הנתונים שלהם מבחינה היסטורית, כי אני לא סגור על עצמי ב-100% עם המנייה הזאת, כי יש בה באמת תמונה די מעורבבת. מבחינת הכנסות, אנחנו יכולים לראות שהחברה ההיסטורית לפחות עשתה עבודה מאוד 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 טובה. כלומר, היא ממש קומפאונדר כזאת, קומפאודית קטנה, נקרא לזה ככה. חברה צומחת בקצב מאוד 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 עקבי. אבל לאחרונה אנחנו רואים שהקצב הזה מת, כלומר, הם מאוד רגילים לצמוח אפילו בקצבים שמגיעים ל-30 אחוז, אפילו לאורך 2022, שהייתה גם שנה לא, לא פשוטה, וברבעונים האחרונים היא כבר רושמת צמיחה איטית יותר, של 15 אחוזים בלבד, שזה כביכול בסדר, נכון? 15 אחוזים צמיחה, זה נשמע טוב. אבל הכל שאלה של מה השוק ציפה ואיך החברה הייתה מתומכרת. עכשיו אני רוצה להראות לכם פה משהו שתבינו שלזלזל בפונדמנטלס זה לא משהו שכדאי לעשות, כי כל מיני אינדיקציות מאוד בסיסיות היו יכולות למנוע הרבה מאוד כאב, כמו שאתם יכולים לראות מחיר המניה חוזר פחות או יותר לרמות של המחיר שראינו ב-2020. שימו לב לאיזושהי תופעה מעניינת. ב באזור 2020, אפילו עד 2021, החברה נסחרה על מכפיל הכנסות. שהגיע לרמות של, הנה אנחנו רואים את זה פה, לרמות של בערך, בוא נגיד בין 10 ל-11, בין 9 ל-11. שוב, זה אומר שהחברה נסחרת על בערך, אם, אם אנחנו לוקחים את זה עם הדוגמה הקודם של קראודסטרייק, קראודסטרייק נסחרים הרבה יותר גבוה מזה, אבל זה נישה אחרת לגמרי, זה איזושהי תעשייה אחרת לגמרי. פה אנחנו רואים שהחברה נסחרה בעבר על בין 9 ל-11 מכפיל הכנסות. איך אנחנו יכולים לדעת אם זה גבוה, אם זה תקין, אם זה לא תקין? אז בגדול אנחנו גם יכולים להשוות את זה היסטורית לאיך שהחברה הספציפית התנהגה, אבל מה שעדיף לעשות זה להסתכל איך מקובל להיסחר בענף. באותה נקודת זמן הם נסחרו בערך פי שלוש ממה שאנחנו רואים שמקובל אצל חברה כמו נייק, שנייק זה גם חברה שהיא הרבה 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 יותר חזקה. אז מהנקודה הזאת מי שקנה... אז זה שוב, זה, זה מחזיר אותנו להרבה דוגמאות של מניות שאולי אתם יכולים לעשות את אותה בדיקה עכשיו עליהן, כי זה פחות או יותר עובד אותו דבר ב על כל המניות. ואנחנו רואים פה מצב מאוד מאוד מצער, החברה התפתחה מ-29 מיליארד, מ-29 דולר למניה במכירות, לא חשוב, בקיצור התפתחה המון, מ-29 התפתחה ל-75, ומחיר המניה לא זז. אז... כשאתם קונים מניות שנמצאות במכפילים שהם הרבה יותר גבוהים מאיך שהיסטורית החברה רגילה להיסחר והם גבוהים פי כמה וכמה ממה שמקובל בענף, אתם יכולים לעשות את הבדיקה הזאת די במהירות על המניות שאתם מחזיקים בתיק. אתם יכולים בעצם למצוא את עצמכם במצב שהחברה מתפתחת מ-29 ל-75 על פני כמה שנים, כלומר ההערכות שלכם לגבי עתיד החברה נכונות, עשיתם עבודה טובה בלאתר עסק טוב. אבל עשיתם עבודה לא טובה בלהבין כמה אתם משלמים עליו, ובמצב הזה פשוט כמה שנים טובות הלכו לפח, וזה בעיה. אבל בסדר, זה לא כזה רלוונטי לגבי ההחלטה שלנו עכשיו. לגבי איך שהמכפילים של לולו למון מתנהגים, אז אנחנו יכולים לראות פה גם תמונה שהיא די אטרקטיבית. ה-EPS נמצא בשיא כל הזמנים, על 12.2 דולר למניה. Uh, ולמעשה אנחנו רואים פה מצב שהנתונים הפונדומנטליים רק הולכים ומשתפרים בזמן שהמנייה חוזרת כמה שנים אחורה. באופן טבעי uh, זה מה שאני מחפש uh, במניות, אבל לא בטוח שפה הסיפור הוא נגמר כאן, כי זה בסך הכל להסתכל על מה היה, אנחנו צריכים גם להבין מה צפוי להיות. Uh, ושוב, אם אנחנו מלבישים את זה כאיזשהו קטע לימודי על החברות האחרות שאנחנו מחזיקים, אז אנחנו גם רואים שהיסטורית הם נסחרו גם לפי המכפיל רווח שלהם בצורה מאוד מאוד עשירה ביחס לשאר החברות שאיתם בתעשייה. התפתחו מאוד מהר אז, אבל קשה לשמור את זה לאורך זמן, במיוחד עם התנאים הכלכליים שאנחנו מכירים היום. אז בעיקרון, שוב, יש מצבים שאני כן הייתי משלם על חברה פרמיה, אבל חייב להיות לה באמת איזשהו חפיר שהוא מאוד מאוד רציני. אם אנחנו מסתכלים על מה לולו למון מוכרת, הם נמצאים בתחום הביגוד, שזה תחום... מאוד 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 תחרותי, יש גם כמה חברות שהן אפילו לא ציבוריות, שיכולות לקחת נתח, נתח שוק מחברה כמו לולו למון, ואנחנו מסתכלים על תקופה שהריבית לא תרד ככל הנראה השנה, לפי הדיווחים האחרונים, ואם היא תרד, לא תרד באופן משמעותי. בקיצור, אין שום איזשהו קטליסט בטווח הקצר שיכול לעודד אותי, בסדר? מה שכן יכול לקרות היום בדיווח, שכן יקפיץ את המניה אם אנחנו מנסים ככה להבין מה לעשות, אז uh, בגלל שהחברה הזאת יש לה מאזן ממש ממש טוב, ולמעשה אין לה הרבה התחייבויות, ויש לה כמות מזומנים שנמצאת פחות או יותר בשיא כל הזמנים, אנחנו יכולים לראות גם את זה דרך האתר הזה, ולראות כמה מזומן יש לחברה. אנחנו רואים שהמזומנים של החברה, שמגיעים בעיקר מהפעילות העסקית שלה, נמצאים בשיא כל הזמנים, על 2.24 מיליארד. וכשהמניה... בשפל והפוזיציה הפיננסית של החברה החזקה, מה שהם יכולים לעשות זה לעשות בייבקים במחיר שהוא הרבה יותר נוח. אז זה משהו שיכול דווקא לתרום בטווח הקצר. באופן כללי אנחנו נגד הימורים בטווח הקצר, מה שיהיה בדוח, אני פשוט מנסה לשתף, לשתף אתכם במחשבות שלי, זה לא בראייה של לעשות פה איזשהו סיבוב על המניה, זה בראייה באמת להחזיק בעסק לטווח ארוך. אז שוב אני אסכם את זה, בגלל שתחום הביגוד הוא מאוד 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 תחרותי. ולולו למון במונחים מסוימים לפי ההיסטוריה, כאילו לפי איך שהם רגילים לצמוח, הם נסחרים בצורה די אטרקטיבית, כלומר זה קל להתבלבל פה. אבל אנחנו מכירים הרבה מאוד סיפורים על חברות בגדים, שגם כן זה היה נראה כאילו, כאילו הכל מסודר ממש טוב, לפי איך שהם רגילים לצמוח היסטורית, ואז הם נכנסו ללופ פחות מוצלח, אז אני מאוד חושש שיקרה איזשהו סיפור שהוא קצת דומה למה שראינו באנדר ארמור, אין פה כאלה עדיין אינדיקציות. אבל פשוט בתחום הזה ראינו כמה דוגמאות לחברות שהצליחו לצמוח הרבה מאוד שנים ופתאום המגמה השתנתה לגמרי. אז כרגע זה פחות מה שאני באופן אישי מחפש, אבל זה כן איזושהי נקודה מבלבלת, כי מצד אחד כל הנתונים ההיסטוריים הם בסדר, מצד שני החברה לא מספיק מעניינת וקצת קשה לחיזוי ולהערכה, לפי דעתי. בואו נסתכל מה האנליסטים מצפים ממנה לעתיד. אז אנליסטים בגדול, מבחינת EPS, צופים בטווח הקצר צמיחה דו-ספרתית נמוכה. אם אנחנו מסתכלים 25 עד 27, לאחר מכן זה כבר מאבד מהחש... מהערך שלו, כי כמות האנליסטים יורדת בצורה משמעותית. ואם אנחנו מסתכלים מבחינת הכנסות, אז קצב המכירות צפוי להאט דרמטית. כרגע אנחנו צפויים לסיים את השנה הזאת עם עלייה של בערך 12 אחוזים, ואחרי זה לרדת לכיוון המספרים החד-ספרתיים הנמוכים. צריך להבין שהערכות אנליסטים קדימה זה לא איזושהי הבטחה ב-100%, הדברים האלה הם מאוד מאוד רגישים. אז אנחנו צריכים לשים לב היום מה לולי לימון מדווחים, על הביקושים שלהם ועל החוזק של הצרכן, זה יקרה היום באזור 11. והדברים האלה הם מאוד רגישים, כלומר, אם פתאום הם מפספסים בתחזיות ונותנים צפי עתידי נמוך יותר, אתם תראו שגם אנליסטים תוך כמה ימים יורידו את כל המספרים שהם נשארים כלפי מטה, אז להסתמך עליהם באופן עיוור. לא תמיד עובד כל כך טוב, בסדר? אז לסיכום, מניה די מבלבלת, אני באופן אישי בחוץ, אני גם מעולם לא השקעתי בחברות מהנישה הספציפית הזאת של הביגוד והאופנה, ולמעט נייק, אני לא רואה שם הרבה חברות שבאמת יש להן עסק שאי אפשר באמת, איך נקרא לזה, לאיים עליו. כל שאר העסקים, אין להם חפיר כזה חזק כמו שיש לנייק, וגם נייק די מדשדשים בשנים האחרונות. אז האם המנייה היא אטרקטיבית? נסכם בהולד, שאנחנו לא יודעים בדיוק איפה למקם את הדעה שלנו על הציר הזה, באמת מצב מאוד מאוד מבלבל, אבל אני באופן אישי בחוץ. זהו, תמשיכו לעקוב חברים, אני יודע שהסרטון הזה יצא טיפה פחות נחרץ מבדרך כלל, המסקנה פה היא קצת מבלבלת, אבל מקווה שעדיין נהנתם וקיבלתם ממנו ערך. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. Uh, וזהו, תעשו, uh, תדליקו את הפעמון במידה ואתם רוצים עוד תכנים בנושא הזה, אל תשכחו לפרגן בלייק, ותודה uh, שצפיתם להתראות.